אנחנו התחלנו סליחות היום, מי שהתחיל, ובסליחות אומרים הרבה פעמים ג' מידות של רחמים. וג' מידות של רחמים, זה הרי הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם גם במידת הדין, גם במידת הרחמים. אבל בכל זאת, רבותינו אומרים שבאמת הקדוש ברוך הוא היה רוצה רק ככה בחסד ורחמים. רק הוא ברא עולם, והעולם הזה צריך... אי אפשר רק חסד ורחמים, צריך גם דין, ככה זה הטבע של העולם, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אבל כשאנחנו רואים שקשה מדי, אז אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא שיביא משמי השמיים העליונים את הרחמים, את האהבה, את הרצון שאיתו הוא ברא את העולם, ואז מתיקים את הדין, ואז בעצם האש הזאת בית המקדש, של המזבח, היא מוסיפה רק טובה וברכה בעולם. אבל באמת, מה עוזר לנו לעורר את ג' מידות של רחמים? אז התשובה זה תשובה. חזר בתשובה. כשאדם חוזר בתשובה, זה מעורר רחמים גדולים למעלה. אדם חוזר בתשובה, ואז לכן מה אנחנו אומרים בתפילה, הנה רמנו מה עכשיו? שמנו, בגדנו, אדם חוזר בתשובה, מתוודה, מודה לקדוש ברוך הוא, הודה אלף ישראל להשם, ואתה נשאת מנחתת ישראל. מיד אומרים י"ג מידות של רחמים, כי אז הקדוש ברוך הוא מביא את כל האורות הכי עליונים לרחם על עם ישראל. אנחנו בלי מניין, כתוב שאומרים את זה רק במניין, את י"ג מידות של רחמים. אפשר לעשות בתארים, כי קורה בתורה גם. נכון. בעזרת השם. עכשיו, י"ג מידות של רחמים, זה מה שנאמר, על כל פשעים תכסה אהבה. האהבה של הקדוש ברוך הוא, שהיא מכסה על כל הפשעים שלנו, כשאנחנו חוזרים בתשובה, על כל פשעים תכסה אהבה. ויש אחד מן העמים, אולי דיברתי על זה פה פעם, אני לא זוכר, לאחרונה עסקתי בזה קצת, שהם גם כן עסוקים בלחסות, אפשר לפגוש אותם פה בכניסה, הם מכסים, זה התפקיד שלהם, מה הם מכסים? גם מכסים את התיירים, אבל גם מכסים על כל הפשעים של עצמם בשקר. משקרים ומאמינים לשקר של עצמם, ככה הם מכוסים, מכסים על הפשעים. איזה עם זה היה בתנ"ך, העם הזה? אז היה פה רב, הוא אמר, מקבלים משכורת מירדן, ירדן הבירה של זה רבת עמון. אז העמונים, מה הסיפור של העמונים? עמון ומואב, הם שניהם התחילו בחטא שם בהר של יד סדום, ומואב היא פרסמה את החטא שלה. אמרה מואב, קרא לו מואב, הוא מאבא. עמון היא הסתירה. אחרי זה, גם לפני זה עוד, הם שקו אותו, שיקרו אותו כדי שהוא לא ידע, אבל אצל הבחירה יש שם נקודה מעל בקומה. הוא כן ידע בקומה. לא הצליחה להסתיר לגמרי, אבל הצעירה הצליחה היא. אלופת ההסתרות, בני עמון. זה הארי הקדוש אומר שזה עמון, זה קליפה שכנגד לאה. לאה היא נקראת אלמא דאיטקסיא. אז זה הקליפה של להסתיר. עכשיו יואב הולך, לוקח את הצבא, הולך להילחם ברבת עמון, שם בירדן המזרחי. מה? הם עשו את זה עם אבא, הם לא עשו את זה כוונה כאילו לחץ ולחתות, הם עשו את זה כי הם היו בטוחות שהעולם חריף. נכון, נכון. זה היה המטרה שלהם, המטרה שלהם הייתה הקשרה למהדרין. אבל בהמשך, היום קראנו בפרשה, עמוני ומעבוני אשלו קידמו אתכם בלחם ובמים. לא תדרוש שלומם וטובתם. כן, זה בגלל שלא נתנו לחם ומים, בגלל הדבר הזה. נכון, אבל בכל אופן רואים שהאופי שלהם זה להסתיר. והם מסתירים. ותראו דבר מעניין, דוד המלך, הוא נשאר בירושלים, יואב לוקח את הצבא, נלחם בבני עמון, מה קורה תוך כדי? יש את הסיפורים בת שבע פה בירושלים, ואז דוד המלך מנסה להסתיר את מה שהיה. אז הוא קורא לאוריה אחיתי, חזרה מהמלחמה, ושולח אותו שילך הביתה, כדי שלא ידעו שזה ממנו. והוא לא מסכים ללכת. ואחר כך הוא משקה אותו ביין, כתוב, הישקרהו, לא עוזר, הוא לא הולך. ובסוף הוא שלח אותו שימות שם במלחמה, לוקח אותה, והנה הוא הסתיר את החטא. בא אליו נתן הנביא, מוכיח אותו, אמר לו את כל הסיפור. והוא אומר לו, אתה עשית בסתר, ואני אעשה נגד כל ישראל ונגד השמש. זה חטא שאתה מנסה להסתיר, מחשף שאב לא יצליח. אז מה צריך לעשות? אז דוד המלך מיד אומר, חטאתי להשם. מודה. חוזר בתשובה. עכשיו יש לנו מזמור תהילים שמסביר בדיוק את העניין הזה. מזמור למדבט, גם אומרים אותו ביום כיפור, דוד משכיל, אשרי נשוי פשע כסוי חטא. אשרי אדם
לא יחשב השם לו עוון, ואין בו חורמיה. כלומר, אשרי מי שהחטאים שלו מכוסים. איך החטאים של אדם יהיו מכוסים? בקדושה, באמת, לא ככה בסתם לנסות להסתיר. כתוב שם במזמור, חטאתי הודיעך, ועווני לא חזיתי. אמרתי, הודה על אפשי להשם, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. כלומר, אדם הוא צריך להודות לקדוש ברוך הוא, להודיע לקדוש ברוך הוא. על העוון, להודות ולחזור בתשובה, ואז הקדוש ברוך הוא נושא את חטוף. אתה סתר לי, באותו מזמור, אתה סתר לי מצוות יצרני, אתה מסתיר אותי, אתה מכסה על הפשעים שלי. כשאנחנו חוזרים בתשובה, אומרים וידוי, שמנו, בגדנו, מודים על החטאים, חוזרים בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מעורר את כל י' ג' מידות הרחמים, מכסה אותנו. אתה חלום יעד אחרי תפילת 18. כן, ועל כל פשעים תכסה אהבה. וכשאנחנו חוזרים בתשובה ומגיע אלינו כל האורות האלה שמכסים אותנו בקדושה, זה ככה מנצחים את בני עמון. אז ברגע שדוד המלך אומר, חטאתי להשם, אז נתן אמר לו, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. ואז יואב קורא לו, אומר לו, כבשתי את בני עמון, בוא תלחוד את עיר המלוכה, שלא ייקרא שמי עליה, שיקרא שמך עליה. ודוד הולך לשם ולוחד ולוקח את הכתר של העבודה זרה שלהם. וזה מאותו יום, זה הכתר של דוד המלך. הכתר של בני עמון, לפי המקובלים, את ג' מידות של רחמים, זה שייך לכתר. אז זה בזכות התשובה, כתוב לא במעשה זה לדוד, אלא לאורות תשובה לרבים. לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלגל לאדם שיפספס משהו, בשביל שהוא יחזור בתשובה. אז זה אנחנו צריכים להתחזק בדבר הזה, לחזור בתשובה ולעורר את כל הרחמים הגדולים של הקדוש ברוך הוא. שנזכה לביאת המשיח, לבניין בית המקדש, בקרוב.